העיקר הבריאות כאן ברשת מורשת של כל ישראל. שיטת ה-EMDR מבוססת על עקרונות שנועדו להפחית ואף להחריד סימפטומים רגשיים, חשיבתיים הפוגעים באיכות חייו של המטופל, באמצעות עיבוד מהיר של אותם אירועים מהשורש. אנחנו עם טל קרויטורו, פסיכותרפיסטית ועובדת סוציאלית קלינית, מרצה באוניברסיטת חיפה, מומחית בשיטת ה-EMDR. שלום לך. כמה מילים על השיטה הזאת, מי המציא אותה וכמה זמן היא כבר בשימוש? היא פותחה לפני 25 שנה על ידי פסיכולוגית אמריקאית בשם דוקטור פרנסין שפירו. היא נכנסה מיידית לשימוש בכל מה שקשור לתחומים של פגיעות יותר קשות של פוסט-טראומה והלם קרב. בהתחלה עם הלם קרב מאנשים שהיו בווייטנאם, אחרי זה נפגעות תקיפה מינית. בהתחלה השתמשו בזה באוכלוסיות במצבים קשים במיוחד, ואחרי שראו שזה עוזר, אז זה הלך והתרחב, ועכשיו משתמשים בזה אפילו לתחומים כמו ספורט או חרדת סימות. עד כמה השיטה הזאת למעשה נחקרה ונבדקה? האמת שהרבה מאוד מאוד, מכיוון שבמקור זה תחום שפותח לתחום של טראומה. בטראומה מי שמממן אותו זה בדרך כלל ממשלות וחברות ביטוח. והן לא שולפות את הארנק לפני שהן רואות הוכחות. אז אחת השיטות שהיא יותר evidence-based, יש עליה למעלה מ-1,500 תוצאות בכותרת בגוגל סקולר, יש עליה מאות רבות מאוד של מחקרים. השיטה עצמה קיימת כל כך הרבה שנים, היא נפוצה כמספר שנותיה? כלומר, אנשים כבר יודעים במה מדובר? זה הולך כך. לוקח הרבה יותר שנים מאז השיטה מפותחת עד שהיא מגיעה לקהל הרחב. אוקיי? גם הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי נחשב חדיש יחסית בישראל, והוא למעשה קיים 40 שנה. EMDR בישראל עדיין נשארה בשלב המקורי שלה, אנחנו בדילי אחרי אירופה וארצות הברית. היא נשארה בישראל בשלב המקורי שבו היא פותחה לתחום הטראומה. משתמשים בה למשל עם נפגעי קסאמים בסדרות, משתמשים בה במרפאות של משרד הביטחון בבתי חולים, אבל למרבה הצער רוב ציבור המטפלים לא משתמש בה לסיבות נוספות, כפי שכבר כן קורה באירופה ובארצות הברית, שם כן משתמשים שם לסיבות נוספות מלבד פוסט-טראומה. אגב, באמת, אז למה לא משתמשים כאן בארץ? זה עניין של הכשרה או עניין של אמונה מסוימת בשיטה? זה שילוב של זה שבארץ מכירים את זה רק כפוסט-טראומה, ואז מי שמטפל בעיקר בפוסט-טראומה עובד בעיקר במגזר הציבורי, ושם ההכשרה תלויה בשיקולים תקציביים. אוקיי? אני מכירה למשל בית חולים שבו הכשרה נגמר להם התקציב אחרי השלב הראשון של ההכשרה, בית חולים אחר נגמר לו התקציב אחרי השלב השני, אז המטפלים בו עברו את ההכשרה, אבל נגמר להם התקציב להדרכות, וגם בכל מיני מסגרות ציבוריות יש את הנושא של תקציבים להכשרה. בנוגע לציבור הרחב בישראל, מכיוון שבישראל זה עדיין נחשב כתחום של פוסט-טראומה, רוב המטפלים חושבים שזה לא קשור אליהם בטעות, אז לא לומדים. אני גם הגעתי לנושא במקרה בעקבות ספר שקראתי, אחרת לא הייתי שומעת עליו, ואני עשיתי הכשרה במחלקה פסיכיאטרית ובמרפאה לבריאות הנפש, וכמובן בלימודים באוניברסיטה, ופשוט לא מדברים על זה עדיין. אז ההכשרה למעשה למטפלים עצמם, זו הכשרה שנעשית כאן בארץ. כן, אפשר ללמוד את זה דרך עמותת נט"ל, נפגעי טרור לאומי, כמו שאמרתי בארץ משתמשים בזה עדיין בקהל תחום הטראומה, ואפשר ללמוד את זה דרך עמותת EMDR ישראל, שהיא שלוחה של EMDR אירופה. כדי ללמוד EMDR צריך להיות רשאי לטפל בבריאות הנפש מלכתחילה. כלומר, בדרך כלל זה דורש תואר שני בתחום טיפולי, עבודה סוציאלית, פסיכיאטריה, פסיכולוגיה. עכשיו, אנחנו נמצאים בערבו של יום הזיכרון לשואה ולגבורה. השיטה הזו יכולה גם להתאים לאנשים שסבלו מתקופת השואה, מי שנשאר לפחות. כן, יש אפילו סרט תיעודי שבוצע על זה, על תיעוד של טיפולים בניצולי שואה באמצעות EMDR, בסרט צרפתי, אם אני לא טועה, הוא נקרא The Legend of EMDR. כן, אני יודעת שיש מטפלים בעמך בישראל, שחלקם כן למדו לטפל ב-EMDR, ואני שומעת את זה גם מקולגות.
לי אישית לא יצא, אבל מסיפורים של קולגות בארץ ובחו"ל, בהחלט כן. עכשיו, את הזכרת באמת שבארץ אנחנו משתמשים בזה כשיטה לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה, ובחוץ לארץ, באירופה, בארצות הברית, משתמשים במגוון רחב יותר של בעיות, כן? אז כשאני מדבר על מגוון רחב יותר של בעיות, גם למשל בעיות לכאורה, בוא נגיד דיכאון שאחרי לידה, בהחלט בעיות פסיכולוגיות, ולו מהסוג הקל אפילו יותר, השיטה הזאת מתאימה להם. כן, כן. מניסיוני, עם הזיכרון מאוד עיקש וחזק, שליווה את האדם עשרות שנים, אפשר לסייע תוך מספר שבועות, אז גם בזיכרון פחות עיקש ופחות חזק אפשר. על דיכאון אחרי לידה יצא לי בהחלט לעבוד, יש חלקים הורמונליים, אבל יש חלקים שהם חוויות, למשל חוויות של הלידה עצמה שיכולה להיות טראומטית, או חוויות שקשורות לזמן ההיריון, שגם בפני עצמם יכולים לתרום לתחושה של דיכאון, ועד שמטפלים באירועים האלה אפשר לטפל ממש ממש מהר. מה למעשה הדברים המשותפים בקווים כלליים והדברים ששונים בין השיטה הזאת לשיטות אחרות? אוקיי, הדברים הדומים זה שזו שיטת טיפול פסיכולוגית לכל דבר, שמה שזה אומר שמי שרשאי לטפל בה, מי שרשאי לטפל בתחום בריאות הנפש, כלומר עובדים סוציאליים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, היא מוכרת על ידי ארגוני טיפול מובילים, כמו ארגון הפסיכיאטרים האמריקאי, ארגון הפסיכולוגים האמריקאי, כלומר זה לא שיטה אלטרנטיבית שלא עברה איזה אישור ובדיקה, אלא שיטה שכן מוכרת על ידי גופי טיפול מובילים, ויכולה להתבצע רק על ידי אנשי מקצוע. זה הדומה. כל השאר שונה. אוקיי? זה שונה מבחינת הקצבים שאפשר לראות, כי הטיפולים ב-EMDR מאוד מאוד מהירים. בדרך כלל מתחילים לראות שינויים תוך מספר שבועות. את מדברת על תוצאות, אנחנו מדברים על איזו תדירות מפגשים? תראה, תדירות מפגשים תלויה באנשים עצמם. אני עובדת למשל עם משרד החוץ, והם מביאים לי אנשים שהם באים רק לחופשת מולדת קצרה. הבנתי, כלומר, את אומרת שהתוצאות של הטיפול זו לא תוצאה ישירה של מפגשים רבים, אלא פשוט השיטה עצמה עובדת יותר מהר. כן. אוקיי? השיטה עצמה עובדת משמעותית יותר מהר, עם משרד החוץ ויהיו אנשים שהגיעו גם לשבוע וחזרו אחרי שבוע בלי פוסט-טראומה. אוקיי? נפגשנו כמובן לשבוע כמעט כל יום, אבל מדובר לפוסט-טראומה על אירוע בודד, מדובר במפגשים ממש ספורים, 4-5 פגישות, למקרים יותר מורכבים שזה יושב בנירואים נוספים קצת יותר, אבל עדיין הרבה יותר מהר מכל חלופה שאני לפחות מכירה. והתהליך הוא שונה, כי עובדים בו על מספר ערוצים. עובדים בו לא על הערוץ הקוגניטיבי ולא רק על הערוץ הרגשי, אלא גם על הערוץ של תחושות גוף. הרבה פעמים זיכרון טראומטי שומר בתוכו לא רק את איך שהרגשנו או מה שחשבנו בזמן האירוע, אלא גם מה הרגשנו בגוף. החל מבטן מתפתחת או גוש בגרון, וכאלה למשל אני עובדת עם אנשים על פציעה, אז ממש הכאב של הפציעה יכול עדיין להישמר כחלק מאותו זיכרון טראומטי. יש אפילו מחקרים שעבדו על מה שנקרא פנטום לימב, על זה שאדם ידע איזה גפה בתמונה או במלחמה, וימשיך לסבול מכאבים כאילו בעבר שכבר לא נמצא ברשותו, והרבה שנים טופל, חשבו שזה בעיה עצבית ושכחי כאבים, ובטיפול EMDR אפשר היה לטפל גם בזה. יש מספר מחקרים על התחום הזה. הטיפול עצמו מתאים לכל גווני האוכלוסייה? ילדים, קשישים, נשים בהיריון? אז ככה, עם ילדים צריך הכשרה מיוחדת. אני לא מטפלת עם ילדים, אבל יש לי קולגות שמטפלים בילדים. עם ילדים זה אפילו עובד עוד יותר מהר, כי יכולת הריפוי הטבעי שלהם מאוד מאוד מהירה. צריך שלאדם יהיה סוג ספציפי של סוג מסוים, סוג מסוים של משאבים. אוקיי? כלומר, למשל, אם מישהו בדיכאון מסיבה הורמונלית במצב קשה, אז כדאי קודם כל לאזן את זה כדי שאפשר יהיה עם מי לדבר. כן, אני יכולה להגיד שבעקבות ההצלחות הרבות מאוד שטיפול בהלם קרב, אז המחקר התפתח לשני כיוונים. כיוון אחד זה מקרים יותר קלים, כמו שאמרתי, חרדת בחינות, פחד קהל, אפילו דברים שקשורים בקשרים פגישים. והכיוון השני הלכו לאוכלוסיות יותר ויותר
מדברים גם על טיפול ב-EMDR עם אנשים שחולים בסכיזופרניה, או טיפול ב-EMDR עם אנשים עם ציבור שכלי. אני כמובן לא מרצה סכיזופרניה, אבל יש קשר בין רמות הסטרס לבין כמות ההתפרצויות של המחלה, ואז אפשר להקל על הסימפטומים. כמה למעשה מהמטופלים צריכים לחזור לטיפול נוסף? באמת, לא נתקלתי אפילו אחד כזה. אני יכולה להגיד לך שיש מחקרים שעשו פולו-אפ של 3 חודשים, 6 חודשים, 15 חודשים, נראה לי שראיתי גם 36 חודשים, וזה מחזיק, אין צורך בטיפול נוסף. אתה לא מקבל את זה כלים להתמודדות, שאם אתה לא מתמיד בהם, אז זה לא יכול להתנוסף. מה שהטיפול עושה, הוא משנה את האופן שבו הזיכרון הטראומטי נשמר אצלך במוח. אוקיי? כלומר, הוא לא משנה את התגובה אצלך, הוא משנה את האופן שבו מאופסן הגירוי. לכן זה מחזיק, אין צורך לחזור. מעולם לא נתקלתי במישהו שהיה צורך שיחזור על אותו אירוע. כן, אנשים חוזרים שרואים שזה עובד, אז הם מביאים עוד ועוד סיבות. היו אנשים שבאו אליי על 4 בגלל בגידה, טיפלנו בזה, ואחרי זה עברנו לעבוד על שיפור הישגים במרתון, זה כן. אבל ככה הטיפול מפסיק, אין סיבה שלא. כלומר שלמעשה בשיטה הזאת, את יכולה למעשה להעביר טיפול פסיכולוגי פשוט. כלומר, בלי, אני לא מדבר על פוסט-טראומה ועל דברים אחרים, אלא כשם שאדם הולך לפגישה שבועית, פעם בשבוע, פעם בשבועיים לפסיכולוג, אפשר לטפל בשיטה הזאת אצל פסיכולוג. נכון. צריך להיות פסיכולוג או פסיכותרפיסט מלכתחילה כדי לטפל בה, בהחלט. יש אנשים שאת היית ממליצה להם שלא להגיע ולהיות מטופלים בשיטה הזאת? תראה, אם יש הרי את הסבל האנושי, אפשר לחלק באופן סיסטמטי בגדול לשני סוגים. הסוג שנובע מסיבות רפואיות, אוקיי? זה הסוג שנובע כתוצאה מחוויות חיים. אנשים שהסבל שלהם נובע מסיבות רפואיות, במובן הזה שיש להם חוסר איזון של בלוטת התריס, שיש להם חוסר איזון הורמונלי, שיש להם בעיות ברקע רפואי, אז כדאי לפנות לרופא. סבל אנושי שנובע כתוצאה מחוויות חיים, אז כן, אני ממליצה לפנות ל-EMDR. יש כמובן מקרים מאוד מאוד מורכבים, שאת צריך לעשות הרבה מאוד הכנות לפני טיפול ב-EMDR. אני מדברת על מקרים שהם יחסית מאוד נדירים, כל מיני דיסוציאציות של אנשים שעברו טראומות מאוד קשות, גילוי עריות, חוזר, ודברים כאלה שאת צריך לעשות הרבה מאוד הכנות לפני EMDR. אבל שאר האוכלוסייה, אם זה הסבל הוא תוצאה של חוויות חיים, בין חוויות חיים חריפות, כמו תאונה, פיגוע, תאונת דרכים, תקיפה פיזית, ובין אם הסבל הוא תוצאה של אירועים יותר קטנים, של החרם שעשו עליי, הבגידה שגיליתי, הכישלון, שמאז אני מפחד שיחזור, אז בהחלט EMDR. כמה זמן עורכת פגישה? הפגישות שאני מציעה לוקחות 60 דקות, אבל יש מטפלים שמטפלים כמובן 50 דקות, ויש כאלה שאפילו עושים את זה בקבוצות של שעה וחצי. הטיפול עצמו הוא טיפול אך ורק אחד על אחד, או שיש גם טיפולים קבוצתיים? טיפולים קבוצתיים אפשר לעשות שמדובר שכל האנשים עברו את אותה חוויה. למשל, הרי משתמשים בזה גם באסונות כבדים, השתמשו בזה אחרי 9/11, השתמשו בזה אחרי מה שהיה בקולומביין עם אלה שירו בבית ספר, ומשתמשים בזה גם היה בעיקר באסונות טבע במזרח הרחוק, כל מיני צונאמי ודברים מהסוג הזה, שאז מדובר באלפים רבים מאוד של אנשים, ופשוט מילאו שם אולמות בית ספר, ועשו ממש כל פעם למאות ולאלפים בו זמנית, אבל אפשר לעשות את זה רק אם מדובר באותו אירוע. אוקיי? אם זה למשל קבוצה של לוחמים שהיו באותו קרב, או קבוצה של תלמידים שראו חבר לכיתה נופל על מותו בטיול, אפשר לעשות למשל בעקבות הפיגוע בבר נוער. עשיתי טיפול קבוצתי עם פסיכולוג נוסף, אבל במקרים שבהם מדובר בחוויות שונות, אז לא מומלץ לעשות טיפול קבוצתי. בטיפול של אחד על אחד, אנחנו מדברים על מפגש שלמעשה הוא רק
סובב סביב שיחה בין המטפל למטופל? לא. לא. מה עוד למשל? תראה, כשמשוחחים, יש לנו הרי שתי המיספרות במוח. וכשמשוחחים, המיספרה המרכזית שפועלת זה המיספרה השמאלית שהיא יותר קוגניטיבית. ואז באמצעות שיחה, בן אדם מגיע לכל מיני תובנות, איך הוא אמור היה להרגיש, אבל בפועל הוא יכול להרגיש אחרת לגמרי. הוא מגיע למסקנה שזה לא אמור להפריע לו, אבל זה עדיין מפריע לו. הוא מגיע למסקנה שזה קרה מזמן, אז זה כבר היה אמור להפסיק להפריע לי, אבל זה עדיין מפריע לי. מה שעושים בטיפול EMDR, מוודאים ששתי המיספרות נמצאות בתהליך, גם הימנית וגם השמאלית. אחד הדרכים לעשות את זה נקרא גירוי בילטרלי. כלומר, עושים את זה משהו שמוודא ששתי העונות בתהליך. אני משתמשת במכשיר קטן של רטטים שהמטופל מפריק. כל פעם שיש רטט ביד ימין, זה מפעיל את ההמיספרה השמאלית, וזה הולך באלכסון. הקשר בין הגפיים למוח הולך באלכסון. אוקיי? ואז זה מוודא ששתי ההמיספרות בתהליך. ויש בעיקרון שני מנגנונים שעובדים על העיבוד. ההנחה ב-EMDR, בניגוד לשיטות אחרות, זה שהמחשבות השליליות שיש לנו זה בעצם סימפטום. זאת לא הבעיה, כמו שלמשל מניחים בטיפול הקוגניטיבי, אלא זה הסימפטום. סימפטום של מה? של זיכרונות שלא השלימו עיבוד בזמן אמת. כי מה שקורה, המוח שלנו כל הזמן רגיל לאבד את מה שקורה לנו, ולפעמים קורה משהו שהוא overwhelming. פשוט המוח לא מצליח לאבד בזמן אמת. לפעמים זה בגלל שזה אירוע חריף, לפעמים בגלל שהיינו קטנים וחסרי אונים, לפעמים בדיוק התעוררנו משינה או זה בא לנו בהפתעה, ואז המוח לא הצליח לאבד בזמן אמת, והחומר נשמר לנו בזיכרון בצורה גולמית. חומר שנשמר בזיכרון בצורה גולמית נשמר בנפרד מרשת הזיכרון הכללית. ולכן לא משנה מה קורה ברשת הזיכרון הכללית, זה לא מתחבר אליו, זה נשמר בקפסולה נפרדת. אפשר לראות את זה למשל בהלם קרב. קוגניטיבית, הבן אדם יודע שהמלחמה נגמרה לפני 20 שנה, אבל בקפסולה היא עדיין מתרחשת. קוגניטיבית, הבן אדם יודע אולי שהוא עשיר, בקפסולה הוא עדיין ילד עני. בקוגניטיבי הבן אדם יודע שהוא מצליח, בקפסולה הוא עדיין לוזר. בקוגניטיבי הוא יודע שהוא רזה, בקפסולה הוא עדיין שמן. אוקיי? לא משנה מה קורה ברשת הזיכרון הכללית. החומר בקפסולה נשמר בצורה גולמית ולא מעובדת. מה שעושים ב-EMDR, פשוט מאתרים את הקפסולות האלה, חוזרים אליהן ומשלימים את העיבוד שלהן. עושים את זה באמצעות שני מנגנונים. אחד, המעבר בין ההמיספרה הימנית והשמאלית, כמו שאמרתי, כלומר בין ההמיספרה הקוגניטיבית להמיספרה של רגש ותחושות גוף. וגם יש פרוטוקול ספציפי שכל הזמן מעביר את המטופל מאז לעכשיו, כדי שיהיה חיבור בין רשת הזיכרון הכללית לתכנים של הקפסולה. המכשיר עצמו, אגב, הוא במהלך כל זמן הפגישה? במהלך זמן העיבוד. הדבר היחיד שהוא עושה זה לוודא ששתי עונות בתהליך, אפשר למשל אם שהמטופל יתוסף לו על הרגליים, על רגל ימין ועל רגל שמאל לסירוגין ויעשה את אותה השפעה. אנשי מקצוע אחרים שאינם עוסקים בשיטה הזאת, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, מה הדעות אומרות על השיטה הזאת? זה מתחלק בין אלה שקראו את הספרות ומכירים אנשים שמטפלים בזה, שאז יש להם דעות מאוד מאוד חיוביות, כי זה פשוט עובד, לבין אלה שלא שמעו על זה, שאז זה נראה להם ממש מוזר. גם אני זוכרת וקראתי את זה בספר, קראתי את זה בספר ללא פרויד, ללא פרוזק, של פסיכיאטר צרפתי. ואני הייתי, כשעשיתי את ההכשרה במחלקה פסיכיאטרית, היו שם אנשים עם פוסט-טראומה, שהיו מטופלים עשרות שנים במערכת. ופתאום הוא בא ומצטט מחקר על 80% החלימו פוסט-טראומה תוך 3 מפגשים של שעה וחצי. אתה יודע, נשמע הזוי. אני רואה נתיב 30 שנה, פה אומר ב3 פגישות, איך זה יכול להיות? הייתי מאוד סקפטית. ואמרתי שרגע, שזה שמשהו נשמע טוב, עוד לא משהו זה לא נכון, רציתי לברר עוד. הלכתי להרצאה של פסיכולוג ישראלית שעשה משלחת הומניטרית עם נשים בקונגו. המצב שם של נשים בקונגו מזעזע בהרבה מאוד רמות, והוא חזר מהמשלחת עם קבצי אקסל וקבצי וידאו של לפני אחרי.
ואז אמרתי, אלוהים אדירים, אם ככה זה עוזר לאנשים בקונגו, אלה שבאים אליי במצב יותר טוב, זה בטוח יעזור להם ורק ללמוד. אבל רוב האנשים בכלל לא שמעו על זה. אוקיי, גם אני ידעתי דרך המערכת, עשיתי תואר שני, הייתי במחלקה פסיכיאטרית, הייתי במרפאה לבריאות הנפש, לא שמעתי על זה מילה בחיים לפני שפגשתי את זה בספר. אבל אחרי שאתה מתמחה, ויש לי מטופלים שהם בעצמם מטפלים, ואחרי שהם אפילו באו בגלל סיבה כפולה, גם להכיר וגם לטפל בבעיה אישית, ואז הם פתאום נופל להם מהסימון, והם פשוט בשוק מה הם עשו עם המטופלים שלהם קודם לכן, ואז הם רוצים ללמוד. רציתי לשאול אותך, יש לך, סליחה על השאלה האישית, אבל אני רוצה לקשור את זה, את בעלת משפחה? אני נשואה. את נשואה. האם את נזקקת לדבר הזה, לשיטה הזאת, במהלך חייך הפרטיים למשל? כלומר, בני אדם שעוסקים בזה יכולים, בוא נאמר, בחיי היום-יום, להשתמש בזה, אם זה ילדיהם. אני יכולה להגיד שאנחנו עושים גם את ההכשרה, וגם את המפגשים המתקדמים, אז יש תמיד פרקטיקום שמטפלים ומטפלים אחרים, כי באמת, אם אתה לא חווה את זה מבחינה אישית, קשה להאמין. אני כן יכולה להגיד שבדרך כלל שאתה אדם עושה לעצמו זה מאוד בעייתי, כי יש כיצד מתי לעצור, אבל כן היה לי לפני מספר חודשים שנסעתי במונית שהתנגשה בטנדר, אין עבודות בנפש, אבל המונית הייתה טוטולוס, וחזרתי מאוד נרעשת, ופשוט באתי הביתה ועשיתי לעצמי את הדבר הבסיסי של יש פרוטוקול שעושים לאירוע ממש מאחרונה, של הוא עדיין מתגלגל, וזה הוציא אותי מזה. תאמרי לי, היכן מטפלים בשיטה הזאת בכל רחבי הארץ? יש באתר העמותה רשימה של מטפלים מוסמכים, נכתוב את זה EMDR או OPL. מעבר לכך יש כמה רמות שאפשר לעבור לפני ההסמכה. אני אישית פתחתי לפני מספר חודשים רשת של קליניקות, שכרגע עובדת במרכז הארץ ובקרוב גם בירושלים ובחיפה, אבל מטפלים שלא עובדים איתי סגורים ברחבי ישראל. כן כדאי לשים לב במה יש להם ניסיון, כי כרגע עדיין לרובם יש ניסיון רק בתחום של הפוסט-טראומה, ולא בהכרח בתחומים נוספים, כדאי לוודא. תאמרי לי בבקשה, עלות הטיפול כטיפול פסיכולוגי ממוצע או שמה יותר? אוקיי, יש הרי לעלות טיפול לשני חלקים. עלות לפגישה, בסך הכל עלות שזה פגישה כפול מספר פגישות. מניסיונים מטופלים שישבו אצל טיפולים קודמים, כי יש כאלה שהוא גם 6, 7 ו-15 שנה בטיפולים שלא עזרו להם לפני שבאו אליי, טיפול EMDR עולה בין אלפי שקלים לעשרות אלפי שקלים פחות. פחות? מהחלופה, כן. עכשיו, אם מישהי באה אליי עם דיכאון אחרי לידה ותוך 4 פגישות אין לה. לעומת אם היא הייתה הולכת לחלופות. בין אלפי שקלים לעשרות אלפי שקלים פחות. העלות לכל פגישה עולה קצת יותר, אבל הסך הכל של המחיר שזה עלות לפגישה כפול מספר פגישות יוצא משמעותית פחות, כי פשוט צריך משמעותית פחות מפגישים. שיטת הזבנג וגמרנו. לא, זה לא זבנג, אתה יודע, לפעמים אנשים אומרים לי זה לא קיצור דרך, אז אני רוצה להגיד לך שמניסיוני זו הדרך, השאר זה הערכת דרך. אוקיי, אז מבחינתי זה לא זבנג וגמרנו, אלא שעושים את הדבר הנכון, זה יכול לצאת הרבה יותר מהר, מאשר אם מתברברים בסביבה. טל קרויטור הוא פסיכותרפיסטית ועובדת סוציאלית קלינית, מרצה באוניברסיטת חיפה, מומחית בשיטת ה-EMDR. אני מאוד מודה לך, ובשורות טובות, בריאות שלמה. תודה רבה, יום טוב. תודה. ביי ביי.